יונתן בוקס נפגע בפיגוע בבר נוער לפני יותר משלוש שנים. בוקס שהפך לנחה בעקבות הפיגוע לא הפסיק לחלום על קריירת משחק ודוגמנות. השבוע הגיע מחיפה לאודישן ראשון בעיר הגדולה, ורפי ברבירו ליווה אותו. מה שלומך יוני? רגע, נעים מאוד, נדב. אהלן יוני. מה העניינים? נעים מאוד. הגעתם לפה מאיפה? מחיפה. מחיפה. יונתן בוקס סוף סוף מתקרב לחלום שלו. האודישן הראשון שלו בסוכנות שחקנים. אז בוא קודם כל ניכנס לאחד מחדרי האודישנים, נדבר קצת, נראה בעצם מה הסיפור ונוכל להמשיך משם גם לאודישן עצמו. שלוש שנים וחצי אחרי שנפצע בפיגוע בבר נוער, הוא מקווה למצוא מקום בהפקה נחשקת. אז זה הקטע שאני מתחרפן. לא, אבל זה טוב, זה אומר שאתה יכול גם לשחק נשים. תמונה מאוד מאוד חזקה. אז זאת אומרת שאם המוגבלות אתה כן יכול בעצם... פשוט עברתי לכיסא רגיל. יש לי עוד חלום שאני רוצה ללכת לאח הגדול ולראות לאנשים בארץ או שאולי בעולם, גם אם רואים, לראות לאנשים שכיסא גלגלים, זה לא מחלה. הוריו ואחותו של יונתן מלווים אותו מאז כמעט לכל מקום ומקווים שיגשים את עצמו. בינתיים זה עדיין לא קורה, אבל חשוב לזכור שמדובר בבחור צעיר בן 18 בלבד. עד כדי כך הוא רוצה להיכנס לתחום הזה שלפעמים הוא שוכח על זה, והוא מתנהג כמו בן אדם, כאילו בלי הגבלות. לאחרונה המשטרה דיווחה על התקדמות משמעותית בחקירה, את יונתן המידע הזה לא מנחם. כל פעם כשאומרים יש התחדשות אני לא מתרגש כבר, כי אני יודע זה עושים רעש וזה אחר כמה ימים זה נעלם, לא שומעים על זה. כמו שהיה לפני חודש ועכשיו אתה לא שומע כלום על זה. מה החלום שלך? החלום שלי זה להיות דוגמן. את החופש בעיניך. לעמוד, להעיף את הכיסא, כבנימה. הסרט הדוקומנטרי לא נפסיק ללכת שנעשה על יונתן התקבל חודש שעבר לפסטיבל לסרטי סטודנטים בהוליווד. אני רואה אותו מדגמן, אני רואה אותו מגשים את החלום שלו, כמו שאמרתי, אם מישהו באמת ייתן לו את ההזדמנות. תגידי, אישה וילדים. מי יודע, אולי דווקא התיעוד של הדיה והוד יחשוף אותו לעולם הגדול ויאפשר לו להתקבל לתפקידים נחשקים.